לתושבי הדרום והצפון והמרכז לבדוק את כל הנכסים הפנסיוניים שלהם והנכסים הביטוחיים, וכל זאת... פחות מעניין אותי. תודה. אני שמח שזה מעניין אותך. אני אומר, כל זאת ללא עלות. איך השגתם את המספר שלי? יפה מאוד, שאתה רוצה לבדוק את הדברים שלך. תגיד, מה הדמי ניהול שלכם? מצוין, נושא חשוב מאוד לבדוק. תודה. גם מסלולים, גם דמי ניהול. בין כמה אתה? מה זה רלוונטי בין כמה אני? מה הדמי ניהול שלכם? נכון, רלוונטי. גם דמי ניהול רלוונטי, נכון. אני שמח, אני מבין שאתה מעורה בתחום. אתה נציג? נציג. אני נציג, ואנחנו נציג לך את המפה הפנסיונית שלך. כן, אתה נציג אמיתי או שאתה בוט? נציג לך את המפה הפנסיונית שלך. אוקיי. אני אגיד לך, יש עכשיו את הקטעים האלה של אפל, של טסלה, שאנשים מדברים עם בוטים, הייתי בטוח שגם אצלכם ישמו את אותה אסכולה של להתקשר לאנשים בבוט. נציג, אני נציג. אוקיי, בסדר גמור. אני נציג וגם נציג לך. הבנתי. תודה רבה לך.